השעה היא 10:30 ורומבה איירובוט J7 יוצאת לדרכה בשביל לשאוב בדירה שלנו, דירה די גדולה, 3 חדרי שינה. והביקורת הזאת באמת לא הולכת להיכנס לכל מיני קטעים של אוי, יש לרומבה הזאת, יש לתוכנה, לכל הרומבות יש תוכנות. כל מה שאני הולך לעשות זה בעקרון לראות כמה היא תשאב תוך השעה וקצת שהיא תפעל, וקצת על בעיות בתנועה בתוך הדירה. הרומבה היא חדשה, אבל היא קצנו כמה ימין, ואני רואה כמה שהיא גרועה. וכן, כבר יש לה את המפה של הדירה, אבל עדיין יש לה בעיות בתנועה. עכשיו, בסדר גמור, ברור שהרומבה לא יכולה לעלות לכאן, אבל מה? סימנתי את החדר הזה כמקום שהיא לא אמורה להיכנס אליו, ועדיין, אלא אם כן אסגור את הדלת, היא פשוט תמשיך להסתובב ולנסות להיכנס, להסתובב ולנסות להיכנס עד שיגמר לה המצבר. אז עברה קצת יותר משעה, הוא עבר על כל הבית, אז בואו נראה כמה הוא שאב. הוא לא שאב כלום. הוא לא שאב כלום ושום דבר. אין כאן כלום, אין כאן שערות, אין כאן שום דבר. כל השערות מפוזרות אך ורק בדירה. זה מה שנשאר אחרי שעבר שואב האבה. ואני לא הולך לעבור פה, כי פה רואים, אני הולך שנייה לטטא במקומות אחרים. אז לקח לי 30 שניות לעבור על האזור הזה עם הטטא. האזור הזה לא כל הדירה, וזה מה שאספתי עם הטטא אחרי שהשואב אבק עבר פה במשך שעה. קיצר, איירובוט J7 לא שואב אבק, הוא מסתובב בדירה ומבזבז חשמל, אבל לא שואב אבק ולגמרי לא שואב שערות, אל תקנו אותו.